שלום כולם, כאן הוא מזרי, וברוכים הבאים למיינזי. והיום אני פה עם עומר ואיתי. שלום. שלום. כן, איפה אתם בעצם? אנחנו, אני כאן לידך. איפה? מה זה, תראו, אני עם שיידרס. כן, גם... וואו, שיידרס זה מדהים. תראו איזה יופי. רגע, אני משנה לרודוס פליי. רודוס פליי. אני כבר ברודוס, זה... אין, זה מדהים. תראו איזה יופי זה. בכל מקרה, איתי, איכן אתה? שלום לך. גם לך אין סקין. יש לי סקין. טוב. אז לאן אנחנו הולכים? יש תוכנית? בואו פשוט נלך ב-F5. בסדר. אני חשבתי שנלך צפונה. יש שם אחלה אחוזה שמוכל לצייד בעוד שיקוי חיים ממה שיש לנו כרגע. משם הוא נוכל להמשיך לאיזה אגם, לא, אני חושב שאגם לפני אתכם. אבל בכל מקרה... Wait for me! אם נמשיך בקצב הזה נוכל להגיע לג'ונגל שמה, ומשם לפלוטינג איילנדס, אבל כל זה בתיאוריה. אנחנו לא יודעים מה נוכל לעשות בעצם. חברים, אני על... חבר'ה זומבים, צד שמאל, מאחוריכם. רגע, תן לי איפה, הגענו עליו בינתיים. פאקי, זומבי. מצוין. אוקיי, בואו נצאת במיין. אוקיי. נהיה, אני צריך למלות את בקבוקי. יש שם מישהו, לא? חבר'ה, יש שם מישהו, סילבר. שתי עוד כוס אפילו. יש לי רק בקבוק. וואו, תתרחקו ממנו, בדס. בואו לא נהיה ביחד, אוקיי? נראה שהוא חברותי. אוי, הוא גובה ברעב. או בצמא. או מצמא. טוב, לא נראה שהוא מגיב. אני אומר בואו נתחיל להתקדם, הוא לא צריך לעבוד בעיה. רגע, אני רוצה לראות מה קורה פה. הוא מת? ואני מצטער מאוד על הרעשי רקע. לא, דווקא, לא שומעים אותם כל כך. הם דווקא בסדר כרגע. אז בואו פשוט נפתח את הפה לשטננו. כן, יפה. שטננו. הוא השטן של כולנו הרי, לא? תראו איזה יופי זה. אוי, הוא נאבק. השמש פשוט צורפת בעיניי. ומה זה? אני יודע איפה הוא. אין, זה מדי, הייתי חייב לקחת סקרינשוט. רוצים לבוא לבדוק איתו מה? לא, אני אומר בואו נתעלם מזה, אנחנו לא צריכים להטריד את זה. כן, הוא בטח ירוג את כולנו. הוא סילבר. איזו סקרינשוט מדהימה. Anyways, בואו נתקדם. אתם יודעים שהחרב שלכם זזה ושלי, אני רואה אותה כאילו היא לא זזה? כן, כאילו עשית אותה מובינג. ויש לי רק חרב, לא, היא כן. כאילו היא זזה, אבל היא לא ממש כמו... כמו שאתה רואה אותה מה... וואו, לדעתי שהיא הסתירה מדהים, מה אתם חושבים? תרשמו בתגובות. לא, באמת, אני באמת רוצה לדעת. כאילו, לדעתי זה מדהים, אבל... ראיתי אפילו אנשים שאומרים שזה די מעצבן. מטריד אותם שמשחק עם קוביות נראה כל כך יפה. כן. כאילו, פתאום יש להם דבר אחד פחות לרדת על מים קרפת. תקשיבו, תלחצו פעם אחת על F5. פעם אחת על F5, כן. ככה משחקים כל הצילון. שו. ברור. סקרים שוט. לפי מה שהבנתי, אנחנו עוד מעט אמורים להגיע הנה, לאגם. זה אגם? תקשיבו, אני כבר על 17 צמא. 17 מה? אך, נתקעתי בעץ. איך קרה שנתקעת בעץ, איתי? עוד פעם. בדס. הגענו לאגם. אך. אגם. כן. לנד. שוב. לא נשתה. איתי, אתה זוכר מה קרה פעם קודמת שעברנו פה? כן, העכבר שלי עכבר סוללות. לא, אני עדיין עם אותו עכבר אלחוטי. לא, זה לא היה עכבר. תראו את הגלים. כן. זה היה עכבר המקלדת. זה די בגי, אבל כן. זה המקלדת. איתי, אתה יודע מה קרה פה פעם שעברה? המקלדת שלך נצקה והרווח הפסיק לעבוד. ואז הייתי צריך... ואז שקעת. והייתי על סך אבטי. לא חותכים אותי בדיבור. לא, אני עכשיו עשיתי סכם פרטית. בואו ניתן לי את הימשיך. בבקשה, או עשיתי אוטו, אז עכשיו נראה לי אני יכול להמשיך, כאילו. הבנת? אוטו. מה זה אוטו? כאילו עם פול סקרין? טריק הזה? כן, טריק הזה שאתה ממשיך. טוב, בואו נשתה לפני שנמשיך. רגע. לא, אני עדיין קופץ.
עכשיו הורדתי חיים, הורדתי קצת האנגר. איך הוא כבר ירד ל-19? אוקיי, מישהו צריך אוכל? לא, יש לי מספיק, יש לי די הרבה. יש לי גם בס... רגע, למישהו יש פטריה חומה? לא, לי יש מרק. אוקיי, כי פשוט יש לי, יש לי, יש לי קערה ויש לי פטריה אדומה, אז נוכל להכין אם נמצא משהו. בואו נתקדם קדימה. הטירה אמורה להיות קרוב, איפשהו. יש לי רק בקבוק מים, חרב, נייר, איירה ווונדר. טוב, זה בערך כל מה שאנחנו צריכים להתחלה. כן. אך. חצים וסוכר. זוכרים במיינקראפט בהתחלה, שהתרחקת מבן אדם הזה שם שלו גדל יותר כאילו? וואט? ואז הוא נראה ממש גמרת. לא. אז רק אני. אוקיי. די איתי, אתה היחיד שפה לא בפול סקרין או מקליט וזה לא ירוס את ההקלטה שלך. תוכל לבדוק שנייה איפה אנחנו במפה? אני זוכר את הקואורדינטות של כל דבר במשחק הזה בעל פה. אוקיי, אז איפה הטירה? כל דבר סתם עבדתי. אוקיי. אז אם תבדוק במפה. אוקיי, אז תעמדו פה שנייה ותגנו על הגוף. מאנשים מזיקים. תמונה מדהימה של שמש. כן, שמש יפה. Look at this beautiful man. שמש על הפנים שלי. Shaders. זה חיוך כזה חמוד. זה מחרפן אותי שאני רואה אתכם סטיבים. אני לא יכול לראות את הסקין הפנדה. פנדה? קוקי. קוקי מונסטר, נכון? איתי. לא, אני עכשיו בתור ברני. ברני. אז איתי הוא ברני. תדמיינו את זה. סופר סיין. עומר הוא גוקו. סופר סיין 4, סליחה, לא קם. השטעות שלי. סופר סיין 4? אוקיי. כאילו. מי אני שיהיה? כן, איתי. סופר סיין גוד. אנחנו היינו ב... הנה, בגוטה. עברנו את זה. אז לאיזה טירה, לאיזה טירה אתה רוצה להגיע? להארטס? עומר! בדקתי אם זה באמת עוקף. דיס. טוב, בואו נעשה פרנד. לאן אתה רוצה להגיע? פרנד. ריק ווסט עומר קיי. אוקיי, אוקיי, לאיזה טירה אתם רוצים להגיע? עמרי, מה? איזה טירה אתה רוצה להגיע? לזאת עם שמאל או לימי? זאת אישה, כאילו, צפון או מפה? אתה רואה את האגם במפה? כן, אני רואה את האגם. עומר, שאלתי בקשת חברות, תאשר. Hacked client most mods up. אוקיי, חברים, בוא נלך ל-1000, ל-300. 300? 3720 ומינוס 280. זה יהיה קל, בואו. רק 200 בלוקים כאן. אם החישובים שלי נכונים זה באלכסון הזה. לא, אני חושב שאם נמשיך פה אנחנו נגיע לזה. גם דרך זה. כן, אנחנו צריכים לפה קצת. כן, לא, לא. אני מסתכל על זה. כן, נכון. אתם צודקים. אוקיי, עכשיו... ישר. תגיד, זה הגיוני שהחתולה של השכנים שלי נובחת? Of course. וואו, מה זה היה הגליץ' הזה? הנה. פטרי חומה. או, הגענו? הגענו אינדיד. זה הכל? טוב, אני אלך לגשר כדי שנעמד רב. או, אני מכיר את המקום הזה. מגניב. נכון. מצד ימיני פה יש פה איזה... אחוזה מגניבה. נכון, אבל אתה לא רוצה להיכנס אליה. אתה לא רוצה. אני לא רוצה? אני שכחתי את היציאה. חברים, יש לי נכנס להגיד לכם. מה? כן. אני גרוע במייס, זו פעם ראשונה שלי. או. מה זה לא? חכו רק שנייה. אתם רוצים להתפצל? מה להתפצל? למה להתפצל? מי להתפצל? מה להתפצל? או, והנה הרמקול של עומר החליט לעשות רעשים. לא! וואי! טוב, אז אני מצטער מראש וזה המיקרופון. בוא נרמש פה למעלה. אין לי כוונה פה להשפיל אף אחד. מה? אתה עושה את זה. עומר, מה אחוריך? צריך קצת לדאוג. מדרפאקר. סורי, סורי. עומרי, תוריד את זה בפיפ! לא. לדעתי אנחנו צריכים לחשוף את הקהל שלנו לעולם האמיתי. לא, לא, לא. אה, שרי. שפה רחבה של קהל. טוב. מצאתם משהו? מצאתי וויט. מצאתי רוז. אני מקרא שמישהו שיט. וואו, זה התמונה מדהימה. הפרקור. השיידרס הזה, כל דבר זה מדהים. יש בפרקור.
איפה? איפה אתה? אני... מהבת עירה הזאת מלמעלה. אתה מתכוון למגדל? Yes. טוב, אני אנסה לעלות את זה. This is the champion. This is the champion? I don't know what I'm saying, so... בואנה, יש לי פינג גבוה לאללה. בינג, בינג. בינג. דרך איפה עלית? דרך פה יש עלייה? אה, אני רואה. זה היה קרוב. אתה לא צריך לעלות לפה, אתה יודע, זה סתם לוקח לך המון. תראה איזה מגניב זה. וזה אחלה, אחלה של אחלה של סקרינשוט. חברים, אנחנו לא עושים פה דברים. כן. טוב, אני חושב לאן אני קופץ. לא, אתה לא קופץ, די. אולי אני... כן, כן, גם בפרקור אני גרוע. וואו. אתה טוב במיינקראפט? כן, כן, אני טוב, אני טוב בכבוד. לא, עומר טוב בסינגל פייר. יש לו אחלה של עולם. סינגלה פרייר. סינגלה. אובמה לפני 3 שנים, איפה אתה חיים? מה איפה 3 שנים? משחקת מיינקראפט לפני 3 שנים. אני רוצה מולטיפלייר. נו, מה אנחנו עושים עכשיו? מולטי... הוא מדבר על... SMP. כן. באמת אנחנו... ראשי תיבות של סורבביל מולטיפלייר. סורבביל מולטיפלייר? באמת? אני באמת יכול לסדר משהו כשאני חושב על זה. וואו! אנא שירו תגובה למטה, אם אתם רוצים שאני אסדר שרת ונעשה איתו משהו. What the fuck? כן, אני צריך פה עזרה, יש פה הרבה זומבים ומעט חרבות לי. איפה אתה? בתוך בניין. ורק שתדעו, אז בשרת אנחנו נכתוב משהו. כרגע צריך... שנעשה משהו. הנה, אני רואה אותך, עומרי. אני בא... אני גם בא. כמה את מי? גם אני גם בא. הרגתי את שלושתם. תמתי, אני מלפפון. לא, אני פלפל. או, מצאתי. או! סליחה, עומרי. סליחה, עומרי. אני בלידינג. סליחה, עומרי. סליחה. טוב, מצאתי לנו וויט, ויש לי קוקו בינס. כן, גם אני. יש לי גם וויט. אוקיי. אז בואו נאחד כוחות אנו. יש לי הרבה קוקו בינס. בואו נמצא שולחן עבודה. ראיתם פה קודם? וויט. אני חושב שראיתי קודם שמה. כן. עומר, יש לך גלוסטון? גלוסטון? למה שיהיה לי גלוסטון? לא, חשבתי שראיתי גלוסטון, וואו. כן, גם אני. בעיית שלך. ראיתי בעיית שלך. לא, זה וויט, זה וויט. זה וויט. אוי, אם יש לנו 3 וויט, אז אפשר ליצור 4 ברד בשביל זה. יש לי... לא, לא, אנחנו לא צריכים ברד. ברד מסתבר יותר אפקטיבי. רגע, אבל... כמה זה יוצר ברד ברספי 1? 4, נראה לי. אוקיי, אז תפעיל לנו לעשות ברד, לא? לא, בעצם קוקי, כי קוקי יעלה יותר חיים. משתלם לנו יותר קוקי. אני צריך חיים, יש לך חצי חיים. ברד. אז עומר, תגיד, יש לי מלא שיקוי חיים. כן. וגם האוכל כבר התחיל לרדת. בסדר, אז בוא אליי, נעשה... אני אוכל פה את הפוח. Look at Omazri with the flag. Omazri, Omazri, stop there, stop there. Look at me. איתי, מה קורה שם? כלום, כלום. Omazri, look at me, look at me. איפה אתה? פה, פה, פה. תסתכל טיפה ימינה שלך. עוד קצת. או, שלום. הנה. אופה, סקרינשוט, אתה ליד הדגל, אתה כזה מגניב. מדהים, כן? סקסי. אהבים, שיידר זה. אני כבר עברתי את השלב הזה. איזה מגניב. אנחנו עדיין בשלב ההתלהבות. איזה קול, בליליפוטים. ליליפוטים? כן. להוריד את זה בעריכה, אני מבקש. לא. אומרי כן. אני לא יודע מה. דו, אני אנסה. נבר. הוא ינסה. אז בואו נמשיך. הוא ינסה. לא, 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 אני רוצה להכין לחם. ליליפטים. הליליפטים. הליליפטים. או. איך אומרים את זה? ליליפד. פד משטח. הוא ינסה. השטג נבר. השטג נבר. העלים האלה על המים. פאק דיס שיט. נו, הזומבי הזה לא עושה לך כלום. אבל הוא סתם. וואט דה פאק, הרגע עשו עליו ספוט. קימל? מה? אוי. פאק, הבאלת אותי. אני רואה כזה את המזרי יורד. מה, קריפרים, מה דה פאק? נו, באמת, זה היה ככה לשמוע. בואו נמשיך. פאק דה פאק דה פאק. אוקיי. קיצור... כבר אמצע הלילה. אני חושב, עבר כבר... רגע, עומרי, עומרי, עומרי. כן. עומרי, כך. פטריה אדומה. אני לא צריך. אוי, נכון, שאתה צריך חומה. טוב, איתי, תבדוק מהפעלה, אנחנו צריכים להתקדם פעם הבאה.
רגע, רגע. אוקיי, לטירה הגדולה אתם רוצים שנל... מה? קימל, את האמת אין לי את... וואו, זה נראה משהו נהיה בשם. או, וויט. אתם רוצים שנבקר בטירה רק בשביל הרושם, כאילו? רגע, אבל עמרי, תביא לי שקיר חיים. ולחם. בוא. שני פטריות אדמות, עמרי. יאי! עדיין לב החצי. אוקיי, אז מה עושים עכשיו? אמת, תנו לי שני... אני לא עושה עם הבנדייג' אתה לא עושה את הכלום כרגע. בוא נראה, קרפטינג בנץ' אין באזור שאנחנו נמצאים עכשיו. שום דבר? טוב. בואו, אני אחפש. אופה, מצאתי... אין, בדוק. נכנסתי לוויט. מצאתי עוד וויט! וקוקו בינס! קוקו בינס, נהדר. זה לא רע. יש פה דאנג'ן באזור? דאנג'ן? אני ראיתי איפה שהיינו קודם, בהתחלה שרצינו אותנו. מה? הוא... נכון, מצאנו את איבר... איירון בוטיז! מה? מה? כמעט מלאים. מלאים? לא, חצי. יו, מאדר אוף גאד! כן, התיבה הזאת הייתה ררה. וואו. רגע, אמרת רגע סתם? לא, התיבה הזאת הייתה רר, באמת. מגניב. אוקיי, עמרי, אני רוצה שתבוא לפה. מצא לי חצים, ארבעה. אני יודע, אתה יודע שהשגתי איירון בוטיז. כן, שמעתי, גדול. אז תבוא אליי שנייה. איפה אתה? לאותו קרה שלי אליך. אני רוצה לחלק לך משהו. תחלק לי! אתה רוצה להביא לי פטריה? אני לא אוהב אותך, לא. לא, לאור הקרה שלי. קח את זה בבקשה. לדר. I'm the best! זה צ'יין. לא! I am the best! רגע, למה אני אמס שלו ששלו זה מגיל? מה? סוואגב. יאללה. סוואגב. כן. זה עוד מדהים. צ'יין מייל. מגניב. אז כן, אז איתי. אני אומר בוא נתקדם צפונה במקום להמשיך לאיזה מקום. ופטריה. קשת. ואף שלוש. ועוד פטריה. לא, אני לא רוצה פטריה. אמרת, ביקשת שאני לא אביא פטריה אחת, אז באתי שניים. תודה. קח גם קוקו בינז. אופה, קוקו בינז. עומר, אמרת שאתה רוצה שיקוי חיים? יש לי לב אחרי... חסרים לי לב אחרי. טוב, אז בסדר, אז נחכה. טוב, אז איתי, בוא נתקדם צפונה. חולים. אוקיי. אני חושב שזה הזמן לסיים. לא. מה? טוב. אני מניח שזה די ואותר להיום. אני הייתי יומזרי, ואלה היו... רמולמיק. חסר שם. יאללה ביי.